היי, אני עמרי גלם, אני רוצה להראות לכם את הפרויקט גמר שלי. הוא בעצם מערכת לשליטה על רובוט באמצעות המחשבה. כמו שאתם רואים, יש עליי סורק כמוטיב, סורק גלי מוח זעיר בעצם. והמערכת תוכנה שאני בניתי, שהיא בעצם מסווגת גלי מחשבה לפקודת רובוט באמצעות לימוד מכונה. בואו נראה לכם את הגלי מוח. אלו הגלי מוח שלי עכשיו ברגע זה, אני מחובר לאמוטיב, וזאת המערכת שאני בניתי בעצם לשליטה, לא יודע אם רואים, מתחבר לרובוט באמצעות בלוטוס, ובואו נראה את זה בפעולה. אוקיי. אז הרובוט בעצם יכול לזוז קדימה, אחורה ולהרים את הידיים. אני אנסה קודם כל להסיע אותו קדימה. יפה, עכשיו אני אנסה אחורה. עוד קצת אחורה. יפה. עכשיו ננסה להרים את יד ימין. יד שמאל, שוב יד שמאל, יד שמאל, יד ימין, וזהו, אני יכול לשחק עם זה ככה כל היום, אבל הבנתם את העיקרון. שיהיה בהצלחה.